הכוננו, ברשות מוריי ורבותיי, ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, אשר קדשנו במצוותיו, וסבנו על מכרה מגילה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שעשה ניסים לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם, שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה. ויהי בימי אחשוורוש, הוא אחשוורוש, המולך מהודו ועד כוש, שבע ועשרים ומאה מדינה, בימים ההם כשבט המלך אחשוורוש, על כיסא מלכותו אשר בשושן הבירה, בשנת שלוש למלכו עשה משתה לחוסרה במעבדיו חייל, פרס ומדי הפרטמים, ושרי המדינות לפניו, בהראותו את עושר כבוד מלכותו, ואת יכר תפארת גדולתו, ימים רבים שמונים ומעט יום, ובמלואות הימים האלה עשה מלך לכל העם הנמצאים בשושן הבירה, למגדול ועד קטן, משתי שבעת ימים בחסר גינת ביתן, המלך חור, כרפס ותכלת, אחוז וחבלבות וארגמן, על גילי לכסף ועמוד שש מיטות. זהב וכסף על ריסף אדברת ושש ודל וסוחרת ואשכות בכלי זהב וכלים מכלים שונים ויין מלכות רב כיד המלך והשטיח הדת אין אונס כי כן יסד המלך על כל רבתו לעשות כרסון איש ואיש גם ושתי המלכה עשתה משתי נשים בית המלכות אשר למלך אחשוורוש ביום השביעי כתוב לב המלך ביין אמר למומן בזתה חרבונה בכתבה בכתה עשתה זתה מחרקה שבעת הסריסים המשרתים את פני המלך אחשוורוש להביא את ושתי המלכה לפני המלך בכתר מלכות להראות העמים והשרים את יופייה כי טובת מראה ותמאן המלכה ושתי לבוא בדבר המלך אשר ביד הסריסים ויקסוף המלך מאוד בחמתו בערבו ויאמר המלך לחכמים יודעי העתים כי כן דבר המלך לפני כל יודע עדת בדין והקרוב אליו קרשנה שתרד מטה דרשין שמרס מרסנה מוכן שבעה שרי פרס ומדי רואה פני המלך היושבים ראשונה במלכות כדת מה לעשות במלכה ושתיעל אשר לא עשתה את מאמר המלך אחשוורוש ביד הסריסים ביום המאוחן לפני המלך והשרים לא על המלך לבדו עבדה ושתי המלכה כי על כל השרים ועל כל העמים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש כי עשה דבר המלכה על כל הנשים להבזות בעליהן ועיניהן באומרם המלך אחשוורוש אמר להביא את בשתי המלכה לפניו ולובה והיום הזה תאמרנה שרות פרס ומדי אשר שמעו את דבר המלכה לחוסרי המלך וכדי בזיון וקוסף אם על המלך טוב יסר דבר המלכות מלפניו יכתב את דבר פרס ומדי ולא יעבור אשר לא תבוא ושתי לפני המלך אחשוורוש ומלכותה
ייתן המלך נעותה טובה ממנה ונשמע פתגם המלך אשר יעשה בכל מלכותו כי רבה היא וכל הנשים ייתנו יחרב עליהן בגדול ועד קטן ויתאב הדבר בעיני המלך והשרים ויעשה המלך כדבר ממוכן וישלח ספרים אל כל מדינות המלך אל מדינה ומדינה ככתבה ואל עם ועם כלשונו להיות כל איש סורר בביתו ומדבר כלשון עמו אחר דברים האלה כשוך חמת המלך אחשוורוש זכר את ושתי ואת אשר עשתה ואת אשר נחזר עליה ויאמרו נערי המלך משרתיו יבקשו למלך נערות בתולות טובות ומראה ויפקד המלך בחידים וכל מדינות מלכותו ויקבצו את כל הערה בתולם טובת מראה אשושן הבירה אל בית הנשים אל יד סריס המלך שומר הנשים ונתון תמרוקן והנערה אשר תיטב בעיני המלך תמלוך תחת ושתי ויטב הדבר בעיני המלך ויעסקן איש יהודי היה בשושן הבירה ושמו מרדכי בן יאיר בן שמעי בן קיש איש ימיני אשר הוגלה מירושלים עם הגולה אשר הוגלתה עם יחוניה מלך יהודה אשר הגלה נבוכדנצר מלך בבל והיא אומן את הדסה היא אסתר בת דודו כי אין אלה אבא ואם והנערה רפת תואר בטובת מראים ובמות אביה ואמא לקחה מרדכי לא לבת ואי והיא שמע דבר המלך ודתו ומקבץ נערות רבות אל שושן, לבירה אל יד הרי, ותלקח אסתר אל בית המלך, אל יד הרי, שומר הנשים. ותיטב הנערה בעיניו, ותשחז את לבניו, ויבהל את תמרוקה ואת מנותיה לתת לה, ואת שבע נערות הרויות לתת לה מבית המלך, וישניה ואת נערותיה לטוב בית הנשים. לא הגידה אסתר, את המוות מולדתה, כי מרדכי סיבה עליה שלא תגיד, ובכל יום ויום מרדכי מתהלך לפני חזר בית הנשים, לדעת את שלום אסתר, ומה יעשה בה, ובגיע תור נערה ונערה לבוא אל המלך אחשוורוש, מקס היות לה כדעת אנשים שנמאסר חודש, כי כן נמלאו ימי מרוקן, שישה חודשים בשמן המור, ושישה חודשים בבשמים ובתמרוקי הנשים. ובזה הנערה באה אל המלך את כל אשר תאמר, ינתן לה לבוא עמה מבית הנשים על בית המלך בערב, היא באה ובבוא. היא שבה אל בית הנשים שני אל יד שעשרז סריס המלך שומר הפלגשים לא תבוא עוד אל המלך כי אם חפש בה המלך ונקראה בשם ובגיע דור זה בתווי חיל דוד מרדכי אשר לקח לו לבד לבוא אל המלך לא ביקשה דבר כי אם את אשר יאמר הרי סריס המלך שומר אנשים בתי אסתר נושאת חן בעיני כל רואיה
ותלקח אסתר אל המלך אחשוורוש לבית מלכותו בחודש העשירי וחודש טבת בשנת שבע למלכותו. ויהב המלך את אסתר מכל הנשים ותשחן בחייסת לבניו מכל הבתולות וישם כתר מלכות בראשה וימליכה תחת ושתי ויעש המלך משתה גדול לכל שריו ועבדיו את משתה אסתר והנחה למדינות עשה ויתן מסעת יד המלך ומכבד בצלות שנית ומרדכי יושב בשער המלך אל אסתר מגד את מולדתה ואת עמה כאשר סיבה עליה מרדכי ואת מה אמר מרדכי אסתר עושה כאשר הייתה באומנה איתו בימים ההם ומרדכי יושב בשער המלך כסף בכתר ותר שנסר נשיא המלך משומר אסף ויבקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש ויבדע דבר מרדכי ויגד לאסתר המלכה ותאמר אסתר למלך משם מרדכי ויבוקש הדבר וימסה ויתנו שלהם על עיס ויכתב בספר דברי הימים לפני המלך אחר הדברים האלה גדל המלך אחשוורוש את המן בין המדתה האגרי וינשאו וישם את כיסאו מעל כל השרים אשר איתו אשר איתו וכל עבדי המלך אשר בשער המלך כל רעים ומשתחווים להמן כי כן סיפה לו המלך ומרדכי לא יכרע ולא ישתחווה ויאמרו עבדי המלך אשר בשער המלך למרדכי מדוע אתה אומר את מזמת המלך והיא כאומרם אליו יום ויום ולא שמע עליהם ויגידו להמן לראות היעמדו אותי במרדכי כי יגיד להם אשר הוא יהודי ויאר המן כי אין מרדכי קורע ומשתחווה לו וימלא המן חימה ויבז בעיניו לשלוח יד מרדכי לבדו כי הגידו לו את עם מרדכי ויבקש המן להשמיד את כל היהודים אשר בכל מלכות אחשוורוש על מרדכי בחודש הראשון וחודש ניסן בשנת שתתם עשה למלך אחשוורוש הפיל פור הוא הגורל לפני המן מיום ליום ומחודש לחודש שנים עשר וחודש אדר ויאמר המן למלך אחשוורוש ישנו עם אחד מפוזר ומפורד בין העמים בכל מדינות מלכותיך ודעתם שונות מכל עם ודעתי המלך אינם עושים ולמלך אין שווה להניחם אם על המלך טוב יכתב לאבדם בעשרת אלפים ככר כסף אשכול על ידי עושה המלכה להביא בזה המלך ויסר המלך את הטבעתו מעל ידו ויתנה להמן בלמדת האגרי סולר היהודים ויאמר המלך להמן הכסף נתון לך והעם לעשות בו כתוב בעיניך ויקראו סופר המלך בחודש הראשון בשלושה עשר יום בו ויקדם בכל שציבה המן אל החשדר פני המלך ואל הפחות אשר על מדינה ומדינה ואל שרי עם בעם מדינה ומדינה ככתבה ועם בעם כלשונו בשם המלך אחשוורוש נכתב ונחתם את טבעת המלך ונשלוח ספרים ביד הרסים אל כל מדינות המלך להשמיד להרוג ולאבד את כל היהודים מנער ועד זקן טף ונשים ביום אחד
ב-13 לחודש, 12 לחודש אדר, ושלם לבוז, בשגר הקצב, לינת אין דת בכל מדינה ומדינה, גלוי לכל עמים, להיות עתידים ליום הזה, הרוסים, יעשו דחופים את המלך, והדת ניתנה בשושן הבירה, והמלך והמן ישבו לשתות, והעיר שושן נבוכה. ומרדכי ידע את כל אשר נעשה, ויקרא מרדכי בגדיו, וינבש אסף ויפר, ויעשה בתוך העיר, ויזעק זעקה גדולה ומרה, ויבוא עד לפני שער המלך, כי אין לבוא אל שער המלך בלבוש אסף, ובכל מדינה ומדינה מקום, אשר דבר למלך מלתו מגיע, אבל גדול היהודים, בסום ובכי ומספד, סך ואפר, יוסע לרבים, ותבונה, לחרות אסלם וסריסיה בגדרה, ותתחלחל המלכה מאוד, ותשלח בגדים, להלביש את מרדכי, ולהסיר שדו, מעלה ובלא תיבל, ותקרא אסתלתך, מסר לזה המלך אשר עמיד לפניה, ותסבב על מרדכי, לדעת מזה ועל מזה, ויסה התחל מרדכי, אל רחוב העיר, אשר לפני שער המלך, ויגיד למרדכי, את כל אשר קראו, ואת פרשת הכסף, אשר אמר המן ישקול, על גנזי המלך, ביהודים אבידם, ואת פרשת כתב הדת, אשר ניתן למשושה להשמידם נתן לו, להראות את אסתר ולהגיד לה, ולספות עליה, לבוא אל המלך להתחנן לו, ולבקש מלפניו על עמה, ויבוא התך, ויגד אסתר, אין דברי מרדכי, ותאמר אסתר להתך, ותסבהו אל מרדכי, כל עמדי המלך, ועם, מדינות המלך יודעים, אשר כל איש ואישה, אשר יבוא אל המלך אל החסר הפנימית, אשר לא יקרא אחדתו להמית לבד, ואשר יושיט לו המלך את שרביט הזהב וחייו, אני לא נקראתי לבוא אל המלך זה שלושים יום. ויגידו למרדכי את דברי אסתר, ויאמר מרדכי להשיב את אסתר, אל תדמי בנפשך להימלך בית המלך מכל היהודים. כי מחר יש לך נשימה את זאת. חרש. כי מחריש תחריש בעת הזאת רבע מהשלה יעמוד ליהודי ואת עומד אביך תעומדו ומי יודע אם לעת כזאת הגעת המלכות ותאמר אסתר להשיב אל מרדכי לך כנוס את כל היהודים אני מסיים בשושן ושמו עליי ואת תאכלו ואת תשתו שלושת ימים לילה ויום גם אני ונערותיי אסרו כן ובכן אבוא אל המלך אשר לא חדד, וכאשר עבדתי, עבדתי. ויעבור מרדכי, ויעש ככל, עשה סיבת עליו אסתר, ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות, ותעמוד בחסר בית המלך הפנימית, נוכח בית המלך, והמלך יושב,
על כיסא מלכותו בבית המלכות, נוכח פתח הבית ויהי, כראות המלך את אסתר המלכה, עומדת וחסר נשא חן בעיניו, ויושת המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרא אסתר ותיגע בראש השרביט. ביום אל המלך מלך אסתר המלכה, ומה בקשתך? את חסר מלכות בינתן אלך. ותאמר אסתר, אם על המלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך בינת לך ומה בקשתך? את חסר מלכות ותעש. ואתה נסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי, אם מסעתי חן בעיני המלך, ואם על המלך טוב לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי, יבוא המלך והמן אל המשתה אשר יעשה להם, ומחר יעשה כדבר המלך, ויעשה המן ביום ההוא שמח וטוב לב, וכראות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זע ממנו, ואימא להמן על מרדכי חימה, ויתפק המן ויבוא אל ביתו וישלח, ויבא את אוהביו ואת זרס אשתו, ויספר להם המן את כבוד עושרו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר נשאו על השרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביא אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשה אתה כמותי, וגם למחר אני כלולה עם המלך, וכל זה איננו שווה לי בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו, זרס אשתו וכל אהביו יעשו את גבו, וחמישים אמה ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח, ויטב הדבר לפני המן ויעש העס. בלילה הוא נדדה שנת המלך ביומר להביא ספר הזיכרונות והימים, ויהיו נקראים לפני המלך, וימסר כתוב אשר הגיד מרדכי על ברכתן ותרש, שנאסר נשיא המלך משומרי הסף אשר ביקשו לשלוח יד במלך אחשוורוש. ויאמר המלך, מה נעשה יקר וגדולה למרדכי על זה? ויאמרו נערי המלך בשרתיו, לא נעשה עמו דבר. ויאמר המלך, מי בחסר? והמן בא לחסם את המלך החיסונה למול המלך, לתלות את מרדכי על העץ אשר הכין לו. ויאמרו נערי המלך אליו, הנה המן עומד בחסר. ויאמר המלך, יבוא המן. ויאמר המלך, מה לעשות באיש אשר המלך עבד ביקרו? ויאמר המן בליבו, למי יבוז המלך לעשות יקר יותר ממני? ויאמר המן אל המלך, איש אשר המלך עבד ביקרו, יביאו לבוש מלכות אשר לבש בו המלך בסוס, אשר רחב עליו המלך, ואשר ניתן כתר מלכות בראשו, ולאתון על לבוש והסוס, על יד איש משרי המלך הפרטמים, והלבישו את האיש אשר המלך עבד ביקרו, והרכיבו על הסוס ברחוב העיר, וקראו לפניו, פחה יעשה לאיש אשר המלך עבד ביקרו. ויאמר המלך להמן, מהר
קח את הלבוש ואת הסוס כאשר דיברת, ועשה כן למרדכי היהודי, היושב בשער המלך, אל תפל דבר, מכל אשר דיברת, ויקח המן את הלבוש ואת הסוס, וירמש את מרדכי, וירכיבהו ברחוב העיר, ויקרא לפניו, ככה יעשה לאיש, אשר המלך עמד בקרו, וישב מרדכי אל שער המלך, והמן נדחף אל בית אביו, ועפוי ראש, ויספר המן לזה ארש אשתו, ולכל אוהביו, את כל אשר קראו, ויאמרו לו חכמיו, וזר אשתו, מזרע יהודים, מרדכי אשר, אחילו אותה לפה לפניו, לא תוכל לו, כי נפול תפול לפניו, עודם מדבר עם עמו, ושרצי המלך הגיעו, ויבהילו להביא את המן, אל המשנה אשר עשת אסתר. ויבוא המלך והמן, לשתות המסתר המלכה, ויאמר המלך לאסתר, גם ביום השני במשנה היין, מה שאלתך? אסתר המלכה ותינתן לך, ומה בקשתך? הרחסי המלכות ותעס, ותען אסתר המלכה, ותען אסתר המלכה ותאמר, אם מסעתי חן בעיניך המלך, ואם על המלך טוב, תינתן לי נפשי בשאלתי, ועמי במקשתי, כי נמכרנו אני ועמי, להשמיד להרוג ולבן מלו. לעבדים ולשפחות נמכרנו, החרשתי כי אין השר שווה בנזק המלך. ויאמר המלך אחשוורוש, ויאמר אסתר המלכה, מי הוא זה ואיזה הוא השם אל האוליבו לעשות כן. ותאמר אסתר, איש שר ואויב המן הרע הזה, ואמר הנבעל מלפני המלך והמלכה, והמלך חם בחמתו במשתה היין אל גינת הביתן, והמן עמד לבקש על נפשו מאסתר המלכה, כי ראה כי חלת אליו הרעה מאת המלך, והמלך שם בגינת הביתן אל בית משתה היין, והמן נופל על המיטה אשר אסתר עליה. ויאמר המלך אדם לכבוש את המלכה, עימי בבית הדבר יעשה מפי המלך, ופני המן חפו. ויאמר חרבונה אחד מן הסרסים לפני המלך, גם הנה עץ אשר עשה המן לאמור דחי אשר ירד בטוב על המלך, עומד בבית המן גבוה 50 אמה. ויאמר המלך תלוהו עליו, ויתלו את המן על העץ אשר הכין מרדכי, וחמת המלך שכחה ביום ההוא. נתן המלך אחשוורוש אסתר המלכה את בית המן צורר היהודים, ומרדכי בא לפני המלך כי הגיד אסתר מהו לך. ויאסר המלך את טבעתו אשר עגר מהמן, ויתן למרדכי, ותוסף אסתר את מרדכי על בית המן, ותוסף אסתר ותדבר לפני המלך, ותיפול לפני רגליו, ותבק ותתחנן לו להעביר את רעת המן האחרית ואת מה חשב לו אשר חשב על היהודים. ויושת המלך לאסתר אין שרביט הזהב, ותחום אסתר ותעמוד לפני המלך, ותאמר אם על המלך טוב, ואם עשתי חמי מסעתי חן לפניו, וכאשר הדבר לפני המלך בטובני בעיניו, יכתב להשיב את הספרים החשבת. אבל מן המדעת הללי אשר כתב לאבד את היהודים אשר בכל מדינות המלך, כי
המלך אחשוורוש, אסתר המלכה, מרדכי היהודי, הנה בית המן, נתתי לאסתר, ואותו תלו על העז, על השיר, שלח ידו ביהודים, ואתם כתבו על היהודים, כתוב בעיניכם משום המלך, וחתמו בטבעת המלך, כי כתב אשר נכתב בשם המלך, המלך ונחתום, בטבעת המלך אין להשיב, ויקראו סופר המלך בית ההיא, בחודש השלישי, הוא חודש סיוון, בשלושה ועשרים בו, ויקתם ככל אשר ציווה מרדכי אל היהודים, ואל אחשורפיני והפחות, ושרי המדינות אשר מהודו ועד כוש, שנאבא ועשרים ומאה מדינה, מדינה ומדינה ככתבה, ועבם כלשונו, ואל היהודים ככתבה וכלשונה, ויכתוב בשם המלך אחשורוש, ויחתום את טבעת המלך, וישלח ספרים ביד הרסים בסוסים, רוכבי הרכש החשטרנים, בני הרמחים, אשר נתן המלך ליהודים, אשר מכל העיר ועיר יקהל, ונעמוד אנו שם להשמיד, ולהרוג ולבל את כל חיל העם ומדינה, שרים אותם תבין השם ושתנם לבוס, ביום אחד לכל מדינות המלך אחשוורוש, בשלושה עשר לחודש, שנים עשר לחודש אדר, בתשרי הקטר, להינה תנדן, לכל מדינה ומדינה, גלו לכל עמים, ולהיות היהודים העתידים ליום הזה, להנחם מאויביהם הרסים, רוכבי הרכש החשטרנים, יעשו מבוהלים ודחופים בדבר המלך, והדת נתנה בשושן הבירה. מרדכי עשה בפני המלך, ראש מרדכי, ועד רגע דבר, שושן שרנך על היהודים, הייתה אורה ושמחה, וששון ניחר. ומרדכי יצא ולפני המלך בלבוש מלכות תכלת וחור בעטרת זהב גדולה בתכריך מות ורגמן והעיר שושן צהלה ושמחה ליהודים הייתה אורה ושמחה וזזון ויקר, ובכל מדינה ומדינה, ובכל עיר מקום, אשר דבר המלך בלתו מגיע, שמחה וששון ליהודים, משתים ביום טוב, ורבים מעמי הארץ מתייעדים, כי נפל פחד היהודים עליהם, ובשניהם עשר חודש, וחודש אדר, בשלושה עשר יום בו, אשר הגיע דבר המלך, בדלתו להיעשות ביום, אשר סברו אויבי היהודים לשלוט בהם, ונהפוך הוא אשר השלטו היהודים, המה בשונאיהם, נכלו היהודים בעריהם, בכל מדינות המלך אחשוורוש, לשלוח יד במקשי רעתם, ואיש לא עמד בפניהם, כי נפל פחדם על כל העמים, בכל שרי המדינות, והחשדלפני והפחות, ועושה המלאכה של המלך, מנסים את היהודים, כי נפל פחד מרדכי עליהם, כי גדול מרדכי בבית המלך, ושומחו הולך בכל המדינות, כי האיש מרדכי הולך לגדול, ויקו היהודים כל אויביהם, מכת חיל והרג ואבדנם, ויעשו בשונאיהם כרצונם, ובשושן הבירה, הרגו היהודים והבן, 500 ואת פרשנדתה ואת דלפון ואת אספתה ואת פורתה ואת אנדריה ואת אלידתה ואת פרמשתה ואת אליסה ואת אלידה ואת בייסת העשרת בני המן ולמדת תעשו ליהודים על הרובה מזלו שנחו את ידם ביום ההוא במספר הארוכים אשר בשושן הבירה לפני המלך ויאמר המלך לאסתר המלכה בשושן הבירה הרגו היהודים והבית 500 איש ואת עשרת בני המן בשאר מדינות המלך מה עשו ומה שאלתך בינתן לך ובקשתך עוד מתיעש
ותומר אסתרים עם על המלך תומר, ינתן גם מחר יהודים השם בשושנה לעשות כדת היום בעת, עשר בני המן יתלו על העס, ויאמר המלך להעשות כאן, להעשות כן, ותנתן עדת בשושנה בעת, עשר בני המן תלו, ויקהלו היהודים השם בשושן גם ביום 14 לחודש אדר, ויהרגו בשושן 300 איש, ובביזה לא שלחו את ידם, ושאר היהודים אשר במדינות המלך נקהלו, ועמוד על נפשם בנוח מויביהם והרוג בשונאיהם 75,000, ובביזה לא שלחו את ידם, ביום 13 לחודש אדר בנוח ב-14 בו, ועשו אותו יום שתי בשמחה, ובעשו אותו יום שתי בשמחה, והיהודים השם בשושן נקהלו ב-13 בו, וב-14 בו בנוח, ו-15 בו, ועשו אותו יום שתי בשמחה. על כן היהודים הפרזים היושבים ועלי הפרזות עושים את יום 14 לחודש אדר, שמחה משתה ביום טוב, ומשלוח מנות לשני רעהו, ויכתוב מרדכי את הדברים האלה, וישלח ספרים אל כל היהודים אשר בכל מדינות המלך אחשוורוש, הקרובים והרחוקים, לקיים עליהם להיות עושים את יום 14 לחודש אדר בעת, יום 15 ובכל שנה ושנה קיימים אשר נחו בהם היהודים מאויביהם, והחודש אשר נהפך להם מיגון לשמחה ומאבל ליום טוב, לעשות אותם ימי משתה ושמחה, ומשלוח מנות לשני רעהו, מתנות לאביונים, וקבל היהודים את אשר החלו לעשות בעת אשר כתב מרדכי עליהם, כי המן בן המדת הארי צורר כל היהודים, חשב על היהודים לאבדם, פלפור הוא הגורל להומם ולאבדם ובבואה לפני המלך אמר עם הספר ישוב, וחשבתו הרעה אשר חשב על היהודים על ראשו ותלו אותו ודבריו על העץ. על כן קראו לימים האלה פורים על שם הפור. על כן עוקו דברי האיגרת הזאת, אמר אמר ככה, מה הגיע עליהם? קיימו וקבלו היהודים עליהם ועל זרעם ועל כל הנלווים עליהם, ולא יעבור להיות עושים את שני הימים האלה ככתבה וכזמנם לכל שנה ושנה, והימים האלה נזכרים ונעשים בכל דור ודור, משפחה ומשפחה, מדינה ומדינה ועיר ועיר, בימי הפורים האלה לא יעברו בתוך היהודים, וזכרם לא יאסוף מזרעם. ותכתוב אסתר המלכה בת אביחיל ומרדכי היהודי את כל תוקף לקיים את איגרת הפורים הזאת השנית, וישלח ספרים אל כל היהודים ושבע ועשים ומאה המדינה מלכות אחשוורוש דברי שלום ואמת, לקיים את ימי הפורים האלה בזמניהם, כאשר קיים עליהם מרדכי היהודי בזמן המלכה, וכאשר קיימו אנשים בעזרם דברי הסמון וזעקתם, ומה אמר אסתר? קיים דברי הפורים האלה, ונכתב בספר, ויישם המלך אחשוורוש מס על הארץ, והיה בכל מעשה תוקפו וגבורתו, פרשת גדולה מרדכי השם גדול המלך, הלוהם כתובים על ספר דברי הימים למלכי מדי ופרס.
מרדכי היהודי משנה למלך אחשוורוש וגדול היהודים ורסוי לרוב אחיו דורש טוב לעמו ודובר שלום לכל זרעו ליהודים ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם האל הרב את ריבנו והדן את דיננו והנוקם את נקמתנו והמשלם גמול לכל בן נפשנו והנפעל לנו מסרנו ברוך אתה אדוני הנפרע לעמו ישראל מכל שריהם האל המושיע ארור המן ברוך מרדכי ארור הזרז ברוך הישר ארורים כל הרשעים שונא השם ברוכים כל ישראל וגם חרבונה זכון הטוב ארור המן ברוך מרדכי ארור הזרז ברוך הישר ארורים כל הרשעים שונא השם ברוכים כל ישראל וגם חרבונה זכון הטוב ארור המן ברוך מרדכי ארור הזרז ברוך הישר ברוכים כל השם של השם, ברוכים כל ישראל, וגם חרבונה, וכל הטוב, ואתה קדוש.